לא הייתי מגדירה את התפיסה האמריקאית כאפיזמנט, אבל כן הייתי מגדירה את התפיסה האמריקאית כתפיסה הגנתית. והתפיסה ההגנתית הזאת, על פניו, לאורך הזמן, לא ממש הוכיחה את עצמה. בואי נדבר שנייה בהערה קטנה על אוקראינה. באוקראינה, ארצות הברית מסייעת באופן מאוד משמעותי לאוקראינה, מבחינת נשק, מבחינת יכולות, והיא גם שוברת כל פעם קווים אדומים של נשיא רוסיה, וזה הכל נכון, ובכל זאת, עדיין זה לא פותר את הבעיה, ועדיין הסכסוך שם תקוע. כי בסופו של דבר, בסכסוך הזה צריך לפתור אותו עם כוח, וצריך לפתור אותו עם פעולה התקפית. לארצות הברית מאוד נוח שישראל נמצאת במצב של טקו. לא במצב שהיא מה שנקרא בידה על העליונה. וכשאנחנו משחקים את המשחק של ארצות הברית, אנחנו תמיד נהיה במקום שבסוף אנחנו כנראה נפסיד. אנחנו צריכים לחשוב על ישראל. אני משתגעת מהשיח הזה שמתנהל פה. איך שנה אחרי 7 באוקטובר אנחנו עדיין מנהלים כזה שיח? לא למדנו, לא הבנו. באמת, חברים, לא הבנו שצריכים לשנות פה את המשוואה. אנחנו חייבים לשנות פה את המשוואה. אם אנחנו נשאר באותה משוואה, לא תהיה בסוף מדינת ישראל. כשמוכרים לנו חמאס מורתע, זה כמו שעכשיו מוכרים לנו, ניצחנו את פרק א' מול איראן. אני לא רוצה פרק א'. איראן פשוט בכיפופי ידיים האלה צריכה להבין שהיא לא מתעסקת עם מדינת ישראל, ואת זה היא לא מבינה כרגע.